בואו תראו איך הם אוכלים חלב שקדי. הפעם החלב יצא לי מאוד חלק, אז אפילו לא סיננתי אותו. תסתכלו. היא אמרה לי תודה עכשיו, היא לדפה אותי, זאת היא החומה. אז ככה מצאתי חתולה מאוד קטנה. היא בערך בגודל של היד שלי. ושאר החתולות אוכלות תפוח אדמה. זאת היא, היא מאוד קטנה וקשה לה לאכול תפוח אדמה. אז מה שאני מכין לה, אני מכין לה חלב שקדים. אני טוחן שקדים בבית. מוסיף להם מים. ונותן לה לאכול, מסנן את זה ונותן לה לאכול. אז אני רוצה להראות לכם איך אני עושה את זה. שלב ההכנה, אני אקח כ 20 שקדים מולבנים, פחות מחופן, נכניס אותם לבלנדר. ניקח מי מעיין עד הגובה של השקדים. אנחנו שמים בהתחלה קצת מים ואחר כך אנחנו מוסיפים עוד ועוד. בלנדר הזה עלה לי 300 שקל, עשיתי על זה סרטון. נוסיף עוד מים, אתם רואים זה משחתי. יש לזה ריח של שקדים, המרקם שלו במטחנה שלי די חלק. עכשיו כל מה שצריך זה לשפוך את זה לצלוחית ולהגיש להם. בואו תראו איך הם אוכלים חלב שקדים. הפעם החלב יצא לי מאוד חלק, אז אפילו לא סיננתי אותו. היא אמרה לי תודה עכשיו, היא לדפה אותי, זאת היא החומה. מה זה חומה? נחל איזה יופי. תראו, הם נהיים סביעים מהר. אם זה היה חלב אחר, הם היו שותים הרבה יותר. זאת היא החומה, אוכלת תפוח אדמה. אז יש חתולות שאוכלות תפוח אדמה, זאת היא החומה, היא בגודל של זאת היא הקטנה שאכלה את החלב שקדים, הם באותו גודל, החומה יותר פתוחה לאכול תפוח אדמה, והשחורה יותר פתוחה לאכול
חלב שקדים, והיא לא אוכלת תפוח אדמה. אז תראו מה זה שניתן להכין אוכל טבעוני גם לחיות שנתפסות כחיות טורפות. אומרים לנו שחתולות אוכלות עכברים, אבל הטבע טבע בחיות רצון לחיות, לכן מוכרח להיות דרך לחיות בלי לחיות אחד על חשבון השני. וזה מה שנתן לי את הרעיון לחפש מה אפשר לתת להם לאכול, שהם גם יהיו שבעים, גם מזין אותם, וגם שזה יהיה טבעוני. הנה שם ניתן לראות חתולה שחורה שאוכלת תפוח אדמה. לקחה את התפוח אדמה ושמה אותו בצד. משום מה הם שמים את זה על האדמה, יש להם איזשהו עניין בזה, נראה שהם אוהבות לאכול מזה קצת אדמה. אז זהו להיום, אני אמשיך להאכיל אותם בחלב שקדים ובתפוח אדמה, בהתאמה. הצלחתי להביא גם אבוקדו לחתולות. האבוקדו מהסוג עם הקליפה הגמישה. מגרדים את החלק הפנימי של האבוקדו, ומשאירים להם את זה כמו צלחת והם מלקקים את זה. אבל האבוקדו עם הקליפה הקשה, הם לא אהבו. התפוח אדמה הזה ספציפית, הוא היה גדול, הייתי צריך לתת לו להתבשל יותר, אז הוא טיפה קשה ללילוס אותו. נשים את הצלחת של החלב שקדים ליד שאר הצלחות. תראו גם החתולה השחורה הגדולה אוהבת את החלב שקדי. יש פה 5 חתולות שחורות גדולות שהם אחים. זאת היא אחת מהן. זה עוד אחד. זה עוד אחד. ושוב פה. והנה הקטנצ'יק החמוד הראשון שגילה לי להביא לו חלב שקדים. הוא היה מפונק, הוא לא רצה לאכול תפוח אדמה, אז חשבתי על חלב שקדים בשבילו. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.